אהלן, אני גיא ברום ואני הבעלים של משרד הנדל"ן ברהום בהרצליה. באתי לדבר איתכם על משבר הנדל"ן למגורים. אז האם יש משבר בנדל"ן למגורים? לא בטוח. מנתונים שפורסמו השבוע, וראיתי אותם באתר גלובס בין היתר, עולה כי הביקוש לבתים צמודי קרקע מזנק ואיתו גם המחירים. אנחנו משרד בוטיק שמתמחה בעיקר בתחום הזה של צמודי הקרקע, יושבים במרכז הארץ באזור הרצליה. היה חשוב לנו לשתף אתכם במידע שנכיר קצת ונבין את התמונה המלאה והכוללת, אולי גם האמיתית של המצב. נתחיל מזה שבשנים האחרונות נרשמת עלייה בהתחלות הבנייה של וילות וקוטג'ים, ככה שבזמן שענף הנדל"ן למגורים דווקא חווה איזשהו משבר, דווקא יחידות הדיור היקרות יותר חוות פריחה משמעותית. זה מצטרף לעובדה שבתקופה האחרונה החלום הישראלי על בית צמוד קרקע עם גינה, אולי גם בריכה, מקבל תנופה מחודשת, ולמרות המצב, שכמו אני מניח רואים אותו ומבינים, הביקוש עולה על ההיצע. אז מגרשים לבנייה עצמית ורכישה של בתים צמודי קרקע הפכו לטרנד נדל"ני בוער, בעיקר בשלוש השנים האחרונות. זה התחיל בעיקר בעקבות הנושא של הסגרים בתקופת הקורונה. הצרכים של המשפחה הישראלית השתנו, הבית הפך להיות מקום שמשרת מספר יותר גדול של צרכים ממה שהיה בעבר. זה יצר ביקוש יותר גדול, זה יצר ביקוש לצמודי קרקע, זה יצר ביקוש ליותר חדרים, זה יצר ביקוש למוצר שנותן מענה שהוא מעבר לבית נטו. סידורי העבודה מהבית גם פתחו פתח לגמישות. במקום להיות קרובים למקום העבודה, אפשר קצת להתרחק מאזור התעסוקה. חלק מהשבוע אנחנו בכלל לא מגיעים למשרד, מה שנקרא. אז הטרנד הזה של עבודה מהבית חיזק את החלום הישראלי של צמודי הקרקע, ואת העובדה שהוא עדיין חי ומפעם בקרב רבים מבינינו פה בישראל, בדגש על משפחות. שאנחנו משרד שמוביל בתחום הזה ומומחה בתחום הזה, חווים את זה לא מעט בשנים האחרונות, וחשוב לנו לחדד כי המוצר הזה זה מוצר שהביקוש שלו נשאר יציב למרות השוק מה שנקרא די סוער, מה שקורה מסביבנו. אם נסתכל על מה שקורה בשוק הדירות הכללי, אז אנחנו מבינים שיש איזשהו משבר, התקשורת לא מפסיקה לדבר על זה, ובאמת יש איזושהי ירידה במספר העסקאות, על זה אין ויכוח. האמנם יש ירידה במספר העסקאות, אך האם זה שינה את המחירים? חשוב לציין שעדיין נעשות עסקאות, ומי שרוצה למכור בסוף מוכר. נכון, המחירים היום שונים מלפני מה שהם היה לפני שנתיים או שנה, אבל עדיין זה לא מבטא ירידה דרמטית. עדיין בן אדם שקנה נכס נדל"ני בישראל ומחליט למכור אותו, רוב הסיכויים נשאר עם פלוס בסופו של התהליך. בצמודי הקרקע הסיפור טיפונת שונה. האילוצים שהשיקולים של השחקנים בשני השווקים האלה לא בדיוק דומים. המוטיבציות שונות וגם השיקולים שלהם שונים. אז קודם כל, לרוב רוכשים של נכס של צמוד קרקע, אם זה מגרש ובין אם זה בית לבנייה עצמית, זה משפחות שרואות על הרכישה טיפונת אחרת. זה נכס עתידי לתקופת זמן יותר ארוכה, וההתייחסות היא בהתאם. כלומר, הרגישות טיפה שונה. מה גם שעסקאות לצמודי קרקע, מעבר לעובדה של מה שציינתי קודם, הם גם לטווח זמן ארוך יותר מאשר רכישה של דירה. אם אנחנו בדרך כלל אומרים לאנשים שרוכשים דירה, תקופות של בין 5 ל-15 שנים, ברכישה של צמוד קרקע, לוחות הזמנים הרבה יותר ארוכים. הרוכשים של צמודי קרקע, לרוב, משפחות עם אמצעים קצת יותר רחבים, משפרי דיור, יכולות אחרות, הם טיפה למנותקים משוק הדירות הרגיל, ובהתאם אליו משוק הריבית, שמשפיעה בצורה דרמטית על המחירים של הנדל"ן. בנוסף לזה, לקוחות שרוכשים צמודי קרקע לא שוקלים את הרכישה העתידית של הקרקע, או את הבנייה של הבית ומחירה שלו, ולכן השיקול שלהם ברמת המחיר הרכישה הוא טיפה לשונה אם אני משווה את זה ליזם או קבלן שבונה פרויקט וצריך למכור את הדירות בתקופה של אי-ודאות ומחירים שקצת יורדים. השילוב של הדברים שדיברנו עליהם כרגע יצרו איזשהו בוסט בכל נושא הצמודי קרקע, ואכן יש עליית מחירים, על זה אין ויכוח. אז כמשרד שמלווה וליווה בעבר גם משקיעים ומשפחות בתחום, ראינו גם את הרווחים של האנשים שנעצרו באורך השנים האחרונות, ואני לא מדבר על 10-15 שנה, אני מדבר על טווח שנים הרבה יותר קצר. בעצם אנשים שרכשו קרקעות היו גם כאלה שלא השקיעו שקל בקרקע והניבו רווח משמעותי, והיו כאלה שבנו והניבו רווח משמעותי. התשואות במקרים רבים שליווינו היו מרשימות, בעיקר ברווח מה שנקרא אפסייד. קונים ב-X, מוכרים ב-Y. כולם נהנו והעניין הזה ממשיך להשפיע וממשיך לייצר את הערך. ולכן, שוק הנדל"ן למגורים, נכון שהוא קצת התייצב, קצת התקרר, קצת ירד, בואו ניקח נקודת כוכבית על הנושא של צמודי הקרקע. חשוב לנו לומר בנוסף שבעסקאות מהסוג הזה, שההשקעה פה היא משמעותית, היא די גדולה וחשוב להתנהל בצורה נכונה, חייבים לעבוד עם איש מקצוע שחי את התחום, שמכיר אותו, משרד מקצועי שילווה אתכם,
מכיר את המקום שאתם רוצים לבנות בו, או מקום שאתם רוצים לרכוש בו, ידע לשים לפניכם את כל הנתונים שאתם צריכים להכיר, וידאג שהעסקאות גם יקרו בפועל. אז בין אם אתם מוכרים, בין אם אתם רוכשים, בין אם אתם משפחה שמחפשת לשדרג את איכות החיים, או בין אם אתם בעלים של נכס שאתם רוצים למכור אותו, אנחנו נשמח להיפגש, מזמין אתכם לפגישת היכרות, נשב, נשמע, נכיר, נתמחר, נבנה ביחד מסלול, איך לעשות את העסקה בצורה הכי נכונה עבורכם, אנחנו פה בדיוק בשביל זה. כל הפרטים בתחתית. תודה.